ירח משגיח מעל, על גבי שק האוכל הדל, המדבר מתחתיי אין סופו לפנים, ואימי מבטיחה. חג שכל האנשים ממוצא האתיופי הולכים ועולים לירושלים והם מתפללים וכאילו מכל רחבי העולם. עוד מעט, עוד קצת, להרים רגליים, מאמץ אחרון. למשל אחת מביאה דבו קולו, השנייה מביאה תלה. אור ירח החזק מעמד, שק האוכל שלנו עבד, המדבר לא נגמר, יללות של תנים ואימי. הבנים לובשים בגדים לבנים, והבנות את השמלות הצבעוניות. הם שמים כזה כמו לבן כאילו כזה על הראש. עוד מעט, עוד קצת, בקרוב ניגע. הקס הוא בן אדם מאוד מאוד חשוב לעדה. רב. כי כשהם מתפללים, הוא בראש החזן כאילו. הוא לובש קודם כל מכנס לבן, חולצה לבנה, בגדים לבנים, כולם בהם בגדים לבנים. לא נפסיק ללכת לארץ ישראל, ובלילה תקפו שודדים, בסכין גם בחרב חדה, במדבר דמימי הירח. בשנה שעברה הלכתי לחג הסיגד וראיתי כאילו המון אנשים. עוד מעט, עוד קצת, בקרוב ניגאל, לא נפסיק ללכת לארץ ישראל.